תקדם, תקדם. כאילו במישהו אחר, בוא בוא. נתקלו בכיף, כן. אבל מעלינו יש מישהו, כן? מעלינו? כן, שירה עליהם קודם. הנה הם. ירד. נייס. אבל לא מת. אתה יכול לגמור את העבודה. אין לי תחושות, אין לי... שיט, נעלם לי. הנה חבר שלו. לא תקיל, את החבר שלו ניסיתי להוריד, הנה הוא מת. מת, וואלה, קיבלתי אסיסט. שים לב, הוא עדיין שם מימין. חבר שלו רץ.